שלום אנשים טובים, מה שלומכם? היום אני רוצה להתחיל קונספט חדש כאן בערוץ, סקירות בזק. כשתי דקות בממוצע, אל תתפסו אותי על השנייה, כדי לזכור לכם מוצרים חדשים בקצב הרבה יותר גבוה, ולהעביר לכם את התחושה והדעה שלי על המוצר. כרגיל, להיכנס קצת יותר לעומק, שיקולים נוספים, דקויות, השוואות למוצרים אחרים, השוואות מחירים, קופונים וכו', הכל יהיה בסקירה הכתובה בלינק כאן למטה. אז בואו נתחיל, הפעם אנחנו עם הפלנטרוניקס Backbeat Fit 2100 שלהבדיל מהאוזניות הסיניות הממוצעות, כאן אנחנו מקבלים אריזה מרשימה וממוצבת, אין ספק שאם אתם קונים אותן כמתנה, הן עושות רושם הרבה יותר גדול מאשר שיאמי, QCY וכדומה. כבר סקרתי לכם בעבר את ה-Backbeat Fit הקודמות, שהיו ונותרו האוזניות האהובות עליי ביותר לספורט, אולי אפילו בכלל, לי לפחות הן ממש נוחות ונשמעות טוב מאוד, אבל חשוב לומר שאלו לא אוזניות לאודיופילים בשום מידה, בדומה לאיירפודס של אפל וכדומה, האוזניות האלה בכוונה פתוחות, קוראים לזה Always Aware Tips, כדי לאפשר לכם להיות מחוברים עדיין לסביבה ולשמוע אם קוראים לכם, עם רכב צופר וכדומה. זה גם הרבה יותר נוח, בפרט שמתאמנים והלב דופק באוזניים, חם, מזיעים, כשאין משהו שתקוע לכם בתעלת האוזן ואותם אותה, פשוט הרבה יותר נוח. כפי שאתם כנראה מכירים, אני סוקר עשרות אוזניות בשנה ועל הדגם הזה אני לא מוותר, גם לא בשביל אוזניות אלחוטיות לחלוטין, כי באלו אני פשוט יכול לעשות ככה, בלי להתעסק עם שום קייס, גם אין פה שום קשר לפתוח אם אני זורק אותם בכיס, לא משנה כמה אני מגלגל אותם, הם תמיד נשארות אותו דבר. אז מה חדש בדגם החדש? בגדול השאירו כאן את רוב הדברים אותו הדבר, וזה דווקא מצוין, רק עשו שיפורים קטנים לעיצוב, לממשק ולעמידות. הן עשויות עכשיו כולן מחתיכה אחת, אין כאן שום תפר, שום חיבורים, וזה תורם לעמידות. יש שיפור קל בסאונד ובנוחות. הטיפים כאן מעט יותר דקים ורקים יותר, וכמובן שגם אלו עמידות לזהה ומים בתקן IP57. העבירו כאן את הכפתורים לצד אחד במקום שני הצדדים כמו בדגם הקודם, והוסיפו פיצ'רים חדשים עם אפליקציה, דרכה אפשר לשנות את השליטה למה שאתם מעדפים. רוצים נגיעה אחת להעביר שיר במקום שניים? אין בעיה, מה שתרצו. אפשר גם לקבוע טיימר, שעון, להחליף פלייליסט וכדומה ישר מהאוזניות. עד כאן הכל מצוין, אבל לא הכל ורוד. באמזון הצטברו כמה ביקורות על רעש לבן, היס כזה, איזשהו רחש מעיק ברקע שלא היה בדגם הקודם. אז כמה חודשים טובים אחרי שהן הושקו, בואו נשמע אם זה אכן המצב. אוקיי, אז הקשבתי, שמעתי, ואני חייב לומר שאם אתם פשוט מוציאים אותן מהקופסה ומתחילים לנגן, אתם לחלוטין תסכימו עם עשרות ומאות הביקורות שנמצאו באמזון על הרחש הסטטי שיש כאן ברקע. אבל למזלנו לא מדובר כאן באיזושהי חברה סינית קקמייקה כזאת שנדפקתי ממוצר דפוק, אלא חברה רצינית שיודעת להוציא עדכונים, ואכן יש פה אפליקציה, פשוט מתחברים לאפליקציה ומוצאים עדכון קושחה שלחלוטין פותר את הבעיה. 99% מהרחש הזה פשוט נעלם והן חוזרות להיות מצוינות ממש כמו הדגמים הקודמים. אז סך הכל אפשר להמליץ עליהם בחום, כל מי שעוסק בספורט, חדר כושר, ריצה, אופניים, קרוספיט, כל דבר כזה, האוזניות האלה פשוט מדהימות לספורט, יושבות מצוין, ממש נוחות, אין בעיה של זהה, אין בעיה של אוזניים דופקות או שום דבר כזה. אני ממש אוהב את העיצוב הזה, הן ממש נוחות לי, הן נשמעות אחלה. אז שורה תחתונה, מומלצות בחום, בין אם זה הדגם החדש ובין אם זה הדגם הישן, והשוואת מחירים כאן למטה, ונתראה בסקירה הבאה. יאללה ביי.